היי, אם צפיתם בסרטון עד כה, אתם כבר אמורים להיות מסוגלים לבנות עמודים עם אלמנטור. מה שעדיין חסר הוא ניווט ועיצוב הכותרת. בדרך כלל, אנחנו רגילים לראות ניווט בראש האתר, כדי שנוכל להגיע לעמודים אחרים, כמו עמוד יצירת הקשר, אודותינו וכדומה. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לבנות עכשיו. אז קודם כל, עלינו ליצור את הניווט, ואז נוכל לערוך את העיצוב של הכותרת. כדי להוסיף את הניווט, נוכל תחילה לעבור לדשבורד על ידי ריחוף מעל שם האתר ולחיצה על דשבורד. אני אפתח את זה בכרטיסייה חדשה. ואז נוכל לרחף כאן מעל מראה וללחוץ על תפריטים. אנחנו יכולים להתחיל במתן שם לתפריט. אני אקרא לזה ראשי. ואז נוכל ללחוץ שוב על צור תפריט. ועכשיו יש לנו את התפריט הזה כאן. כאן בצד יש לנו עמודים, פוסטים, קישורים מותאמים אישית וקטגוריות. אנחנו רוצים להוסיף עמודים לתפריט. בשביל זה אני יכול ללכת להצג הכל, ואז אני יכול לראות את כל העמודים שלי כאן. כאן אני יכול לבחור את כל העמודים שאני רוצה להוסיף לתפריט שלי. ואם אני לוחץ על אוסף לתפריט, הם מופיעים כאן בצד. עכשיו אני יכול לגלול למטה ותחת הגדרות תפריט, אני בוחר בראשי, זה מאוד חשוב. בעזרת זה, אנו קובעים היכן יופיע התפריט באתר. אפשר ללחוץ על שמור תפריט. ואם ארענן את העמוד עכשיו, כבר יש לי שם תפריט, בית, שירותים, אודותינו ויצירת קשר. מושלם. אני יכול גם לשנות את הסדר. לדוגמה, אם אני רוצה שצור קשר יהיה במקום השני, אני יכול למשוך אותו למעלה. אני יכול אפילו להוסיף תתי פריטים. אם אני רוצה ששירותים יהיו פריט משנה של אודותינו, אני יכול לגרור אותו מתחתיו, ואז לגרור אותו הצידה. ועכשיו זה סעיף משנה. אם אשמור את התפריט ועדכן אותו, הסדר השתנה, ואפילו יש לנו סעיף משנה. מעולה. אגב, זה עובד גם פעמיים. אתם יכולים למשל לגרור את זה הצידה, ואז יש לכם תת פריט של פריט המשנה. אוקיי, אני אמחק את זה. דבר נוסף שתוכלו להוסיף לתפריט שלכם, יהיה קישורים מותאמים אישית. בואו נפתח את זה. לדוגמה, אם אתם רוצים לקשר ליוטיוב.com, אתם יכולים להדביק את כתובת האתר כאן, כדי שתוכלו לכתוב youtube.com. ובשביל קישור טקסט, אתם יכולים להזין את השם שאתם רוצים שיהיה בתפריט. נניח יוטיוב. נלחץ על אוסף לתפריט, ואז יש לנו גם את פריט התפריט של יוטיוב כאן. אני אשמור, ואז אוכל לרענן את העמוד. וככה נראה התפריט עכשיו. זה די טוב כי כבר יש לנו את השימושיות של הניווט. אבל זה עדיין לא נראה טוב במיוחד. אנחנו יכולים לעבוד על הנראות שלו עכשיו. בשלב הבא נוכל לפתוח את ההתאמה האישית, כדי לערוך את העיצוב של הכותרת כולה. זה דומה מאוד לאלמנטור, רק בגרסה של ערכת נושא. כדי לפתוח את הפרמטר, נוכל לחזור ללוח המכוונים, לרחף מעל מראה, ואז ללחוץ על ערכות נושא. תחת הנושא הפעיל שלנו, OceanWP, אנחנו יכולים ללחוץ על התאמה אישית. ועכשיו אנחנו כבר בהתאמה אישית. כל מה שאנחנו עורכים כאן יוכל על כל העמודים שלנו. כלומר, בעמודים צור קשר, אודותינו וכן הלאה, תהיה אותה כותרת אם נבנה אותה עם ההתאמה האישית. כדאי לזכור את זה. בהתאמה האישית יש לנו תצוגה מקדימה של כל מה שקורה מצד אחד. ומצד שני נוכל לערוך את העמוד. הצד של העריכה מחולק למספר קטגוריות ותתי תפריטים. למשל, יש לכם טיפוגרפיה כקטגוריה, ואם נלחץ עליה, יש לנו את קטגוריות המשנה של כל הפונטים בעמוד. אני חוזר. אנחנו רוצים להתאים רק את אזור הכותרת של העמוד בהתאמה אישית. אז אנחנו בעצם עוברים רק לכותרת, כדי להתאים עבורה את ההגדרות והטיפוגרפיה, כדי להתאים את הפונטים שלנו בכותרת. אנחנו לא צריכים את ההגדרות האחרות.
קודם כל, אנחנו יכולים לערוך את כותרת העמוד כאן למעלה. בעיקרון יש לכם שתי אפשרויות, או שאתם יכולים להכניס לוגו, או שאתם יכולים להתאים את העיצוב של כותרת העמוד. אתם יכולים לעשות זאת על ידי מעבר לטיפוגרפיה, ואז לחיצה על לוגו. ואז אתם יכולים לשנות את משפחת הפונטים, כמו כאן. אולי יש לכם פונט שאתם רוצים להשתמש בו עבור הכותרת של העמוד שלכם. למשל זה. לאחר מכן תוכלו לשנות את עובי הכיתוב. סגנון הגופן, לדוגמה אתם יכולים לעשות אותו נטוי. אותיות ראשיות בטקסט. כלומר, האם בכיתוב באנגלית הכל צריך להיות באותיות גדולות או קטנות. ניתן לשנות את גודל הגופן, גובה השורה וכן הלאה. וזה יהיה הכל עבור הפונט עצמו. ואז נוכל לחזור ולחזור שוב. כאן נוכל לעבור לכותרת. ואז נבחר בלוגו. וכאן נוכל לשנות את צבע הגופן של הכותרת הזו. לדוגמה, נוכל לבחור בכחול. וגם לבחור את צבע הריחוף. כלומר, איזה צבע מופיע כשמזיזים את העכבר מעל הכותרת. וכך תוכלו להתאים אישית את עיצוב הכותרת. אני מניח שכנראה יש לכם לוגו, או שאתם רוצים להשתמש בלוגו בכותרת של האתר שלכם. אתם יכולים ללחוץ על בחר לוגו. להעלות קבצים, לבחור קבצים, ולבחור את הלוגו שבו אתם רוצים להשתמש ולהעלות אותו. ואז אתם יכולים ללחוץ על בחר. אתם יכולים אפילו לחתוך אותו קצת אם אתם רוצים. וברגע שתהיו מרוצים, תוכלו ללחוץ על חיתוך תמונה. ואז יש לנו כאן את הלוגו. זה גדול מדי, אבל אנחנו יכולים לשנות את הרוחב המרבי והגובה המרבי ממש כאן. ועכשיו זה מתאים. הייתי עושה את זה גם עבור גרסאות הנייד והטאבלט. אז פשוט פיתחו את גרסת הטאבלט, ותראו שהיא משתלבת גם כאן. למשל, בגרסת המובייל הייתי מקטין את זה קצת. בואו נגיד שזה יהיה ככה. מעולה. ואז אני חוזר לגרסת שולחן העבודה. וככה אפשר להכניס לוגו. בסדר. אז אנחנו יכולים לחזור אחורה, והנה אנחנו בהגדרות הכותרת. כאן נוכל לבצע הגדרות נוספות עבור אזור הכותרת. נתחיל בהגדרות כלליות. אנחנו יכולים ללכת לכללי בשביל זה, וכאן נוכל לשנות את סגנון התפריט. זה מוגדר כרגע למינימום, אבל נוכל גם לבחור תפריט שקוף, ואז הרקע שקוף. נראה די מגניב. אתם רק צריכים לוודא שהוא נראה טוב בדפי המשנה האחרים ומתאים לרקע. לחלופין, אתם יכולים גם להשתמש בתפריט העליון, או מסך מלא, או כל אחד מהאחרים. אתם יכולים פשוט לבחור מה שאתם אוהבים, כרגע נבחר במינימום. לאחר מכן, נוכל לבצע הגדרת עיצוב עבור הכותרת. זה תלוי קצת בסגנון התפריט שבחרתם, אבל אני אראה לכם את ההגדרות החשובות ביותר, והן די דומות. כאן תוכלו לבחור את גובה אזור הכותרת. אתם יכולים להגדיל את זה. תחתית גבול כותרת זו רק שורה קטנה מתחת לאזור הכותרת. אני יכול לעשות את זה למשל אדום, כדי שתוכלו לראות את זה. אני יכול גם לבטל את הסימון בתיבת הסימון, ואז גם זה נעלם. אתם יכולים גם לשנות את צבע הרקע של הכותרת שלכם לכל צבע שתרצו, למשל סגול או כחול. אבל אני אשאיר את זה כרגע לבן, ואוכל ללחוץ כאן שוב. בעיקרון, אתם תמיד יכולים פשוט לראות מה כתוב כאן, ואז לנסות את זה. אנחנו לא צריכים את הריפוד. אוקיי, אז הכל טוב. אחר כך אחזור, ואלו היו ההגדרות הכלליות. בשלב הבא, נוכל לערוך את הגרסה הניידת של התפריט. בשביל זה אנחנו יכולים ללכת לתפריט הנייד. ואז אני פותח את תצוגת הנייד של העמוד, כדי לראות את התפריט לנייד כאן. אתם יכולים לשנות כאן את סגנון התפריט עבור הגרסה הניידת. למשל מהתפריט הנפתח. ככה זה נראה עכשיו. לסרגל הצד. או מסך מלא. נשתמש בזה עכשיו. כאן בצד כתוב תפריט. זה הטקסט של התפריט.
אתם יכולים גם לשנות את הטקסט הזה כאן. או שאתם יכולים להסיר את תיבת הסימון הזו, ואז יש לנו רק את סמל ההמבורגר הזה ולא את הטקסט. בתחתית יש פונקציית חיפוש. זה לא עובד כל כך טוב, אז הייתי משבית את זה על ידי הסרת תיבת הסימון כאן, תחת תפריט חיפוש לנייד. וזה נעלם. אם נגלול למטה, נוכל לעצב מעט את תפריט הנייד. ראשית, נוכל לשנות את צבע הרקע. לדוגמה, הייתי עושה את צבע הרקע כחול. והנה יש לנו רקע כחול. אנחנו יכולים לשנות את צבע הקישור. אפשר לבחור בצהוב. צבע קישורים ריחוף הוא הצבע שמופיע כאשר אתם מרחפים מעל הקישור. לדוגמה, נוכל להפוך אותו ללבן. סבבה. נוכל גם לשנות את צבע הרקע של הקישורים, אבל זה לא נראה ממש טוב. ואנחנו לא באמת צריכים את השאר. אז מעולה. זה אומר שכבר ערכנו את תפריט הנייד. ואז אני חוזר לתצוגת שולחן העבודה, וחוזר שוב. בשלב הבא, נוכל לשנות מעט את גרסת שולחן העבודה של התפריט. אז בואו נלך לתפריט. כאן נוכל לשנות את מיקום התפריט לימין, שמאל או לאמצע. אני אשאיר אותו ככה. אנחנו יכולים להוסיף אפקט קישור. לדוגמה, אם אני בוחר בקו תחתון, ואז זה מדגיש את הפרטים הבודדים כשאני מרחף מעליהם. זה אפקט די מגניב. לאחר מכן, נוכל גם לבחור את הצבע עבור אפקט זה. למשל סגול. וככה זה נראה. נחמד מאוד. עכשיו אנחנו מגיעים לסגנון הראשי. עם סרגל זה נוכל ליצור קצת רווח בין פריטי התפריט. אנחנו יכולים לשנות את צבע הקישור כאן. זה כל כך אפור עכשיו, אני יכול לעשות את זה למשל כחול. צבע הקישור בריחוף הוא הצבע שמופיע כאשר אתם מרחפים מעליו. למשל, יכולתי לבחור בגוון כחול כהה יותר. אולי כמעט סגול. וכשאני סוגר אותו שוב, ככה זה נראה כשאני מרחף מעליו. מדהים. אנחנו יכולים גם לשנות את צבע הקישור של פריט התפריט הנוכחי. כרגע אנחנו בעמוד הבית. אז למשל אפשר לשנות את הצבע לסגול. ועכשיו הבית מודגש בסגול, כי אנחנו בעמוד הבית. זה פשוט עוזר למבקרים לדעת באיזה עמודים נמצאים. צבע הרקע של הקישור לא נראה טוב, וגם צבע הרקע של הקישור לא טוב בריחוף. לא הייתי עורך את זה עכשיו, אבל כמובן שאתם יכולים לשחק עם זה. תחת הסגנון הראשי, יש לנו את הסגנון הנפתח. אם יש לכם פריטי משנה בתפריט, הם יופיעו כתפריט נפתח. אז כאן אתם יכולים לעצב אותו. כאן בצד ימין, יש לנו סמל זכוכית מגדלת עבור פונקציית החיפוש. אם אתם רוצים, אתם יכולים להשאיר אותו. אבל זה לא עובד כל כך טוב לדעתי, אז אני רוצה לכבות אותו. אנחנו יכולים לגלול למטה בשביל זה. ועבור סגנון סמל החיפוש, אנחנו יכולים לבחור מושבת. ואז הוא נעלם. מושלם. זה יהיה כל מה שמעניין בקטגוריה הזו. אז בואו נחזור שני צעדים אחורה. לאחר מכן נוכל לעבור לטיפוגרפיה, כדי לערוך את הטקסט בכותרת. כאן אנחנו צריכים להתאים את הטקסט של התפריט הנייד ואת התפריט הרגיל. בואו נתחיל עם התפריט הרגיל תחילה, על ידי מעבר לתפריט הראשי. כאן אני יכול להתאים את משפחת הפונטים כך שתתאים גם לאתר. שם הייתי נכנס לאלמנטור פעם אחת. תראו באיזה משפחת גופנים אני משתמש, ולאחר מכן תשתמשו בה גם כאן. אתם כמובן יכולים לשנות את זה. ניקח למשל אותו. לאחר מכן תוכלו לשנות את משקל הגופן, כדי שהטקסט יהיה קצת יותר עבה. אפשר גם לשנות את סגנון הגופן, מודגש, רגיל או נטוי. ושינוי האותיות הראשיות, כך שתוכלו להחליט האם באנגלית הכל צריך להיות אותיות ראשיות או אותיות קטנות, וכן הלאה. כאן יש לנו את גודל הגופן. זה מאפשר לכם להגדיל את הגופן. לדוגמה, כאן אני יכול להשתמש ב-20 פיקסלים. אז אני מזין 20 פיקסלים. ואז הטקסט נהיה קצת יותר גדול. ניתן גם לשנות את מרווח האותיות. יש לכם יותר רווח בין האותיות הבודדות. אני אשאיר את זה ככה. זה יהיה הכל עבור התפריט הראשי. אז אני יכול לחזור לכאן. אנחנו יכולים לעשות את אותו הדבר גם עבור התפריט הנייד על ידי פתיחת זה. אני אכנס לתצוגת הנייד כדי שאוכל לראות גם אותה.
ואז אני יכול לשנות את משפחת הגופנים כאן, ממש כמו קודם. אנחנו יכולים להתאים את עובי הפונט, תעשו את זה עבה יותר. אנחנו יכולים להפוך את סגנון הגופן לנטוי, או להשאיר אותו רגיל. ושוב, נוכל לשנות את האותיות הראשיות באנגלית. ואז אני יכול לראות כמה גדול אני רוצה לעשות אותו. למשל, 20 פיקסלים. נוכל גם להתאים את גובה השורות, ואת הרווח בין האותיות. וזה כבר נראה הרבה יותר טוב. אם אני אוהב את מה שעשיתי, אני יכול ללחוץ על פרסם, ואז זה שומר את זה והופך לפעיל באתר. אני יכול לפתוח אותו, ולרענן אותו. מעולה. עכשיו יש לי תפריט ממש מגניב. זה נראה ממש טוב, וגם הגרסה הניידת מתאימה. מושלם. אז מה שעשינו כאן הוא די פשוט. אבל למעשה, כל מה שאתם צריכים. אם אתם רוצים לשנות דברים נוספים, אולי בגלל שבחרתם בסגנון תפריט אחר, אתם יכולים פשוט לעבור אל ההגדרות. לראות מה יש שם, ולנסות לשחק עם זה. אתם יכולים למצוא את כל ההגדרות עבור אזור הכותרות, תחת כותרת וטיפוגרפיה. מעולה. עכשיו כבר יצרנו ניווט שעובד ונראה טוב. בשלב הבא, כדאי לבנות כותרת תחתונה. אזור הכותרת התחתונה בתחתית האתר. אנחנו עושים את זה עם אלמנטור ועם תוסף נוסף. בשביל זה, יצרתי מדריך נוסף, כאן בעמוד הנוסף. אז אני ממליץ לכם לצפות בסרטון הבא. שם אני גם אראה איך אתם יכולים לבנות את הכותרת עם אלמנטור כחלופה להתאמה אישית. זה נותן לכם עוד כמה אפשרויות עיצוב והגדרה. מדהים! כל זה יהיה בסרטון הבא. אם יש לכם שאלות, אל תהססו להשאיר לי תגובה תחת המדריך הראשי של וורדפרס. שם אני יכול לענות לכם בקלות. בהצלחה ותודה שצפיתם. מורן.